אם אדם אין לו פלטה של שבת, יש לו חמים מונח על האש, צריך שיהיה מערב שבת, אסור שישאר ככה על האש, צריך שיהיה משהו חוצץ בין האש ובין הסיר. נגיד למשל אסבסט, את האסבסט הזה, לשים אותו על האש, שיפסיק בין האש ובין החמין שיש למעלה. בפלטה של שבת לא צריך כלום, פני שהיא לא מראה כשהיא מבשלים בה, אף אחד לא מבשל בה. מביאים דבר מאחד מבושל, שמים עליה. כן, בפלטה לא צריך, אבל כשאתה ממש על האש, קודם היינו עושים חמין על האש, לא היה פלטה של שבת. מה היינו עושים? היו שמים משהו שיבדיל, יפסיק, כמו שהגמרא אומרת, גירופה וכתומה. הגמרא קוראה לזה גירופה וכתומה, שיהיה דבר שלא נשאר שם אש, גזירה שמי ידליק את האש, יגביע את האש. הוא רואה שעדיין החמין לא כל כך מתבשל טוב, אומר, עד מחר בבוקר זה לא יתבשל. אז מה הוא עושה? יגביע את הפתילה, נמצא מבעיר בשבת, לא תבערו אש בכל משפטיכם יום השבת. לכן אסרו חכמים שעושים את זה ישר על האש, אלא שיהיה הפסיק דבר בין האש ובין הסיר שיש בו האוכל. אבל בפלטה אמרתי שזה מותר, מפני שאין דרך לבשל שם. וגם שם האסור מחזק מבשל, נראה כמו מבשל. גם שנראה אפילו חשד זה אסור.